ברוכים הבאים למעבדת קורונה. יש לנו עובדת חדשה. אהלן, מה נשמע? אז כן, התחלתי לעבוד, להתנדב פה במעבדת קורונה של בית חולים הלל יפה. אני חושבת שזאת זכות ענקית להתנדב פה ולתת לבית חולים הזה. אני כבר מתנדבת פה וחברה באגודת הידידים הרבה מאוד שנים, ועכשיו חשבתי איך אני יכולה לתרום עוד יותר בתקופה הקשה הזאת, ו... מצאתי את עצמי פה, מנצלת את הרקע שלי ומנסה לתת קצת מהזמן ולעזור לאנשים המדהימים שעובדים פה מהבוקר עד הלילה בשביל לתת תשובות. זה מדהים. תודה רבה. תודה.